סדר חברתי, תוכנית חדשה בטלוויזיה החברתית, אשר תעסוק בסוגיות חברתיות מרכזיות וחשובות, משפיעות על חיי החברה בישראל. מאבקי עובדים, גזענות, נושאי סביבה ומגדר, חופש הביטוי, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ביקורת על דיווחי התקשורת ועוד. בסדר חברתי, בניגוד לאלטרנטיבה המוצעת בתקשורת המסחרית, נתמקד באותם אירועים, מאבקים ומהלכים שמנסים להשפיע ולשנות את פני החברה בישראל. מחברה שיש בה גילויי גזענות, פערים חברתיים ותפיסה מיליטריסטית, לחברה שוויונית וסובלנית יותר. תחילה לפרק החדשות. ביום שישי התקיימה הפגנה גדולה בבילעין לציון 5 שנים למאבק בגדר ההפרדה, אשר גוזלת את אדמתם של הפלסטינים לטובת התנחלויות. החלטת בית המשפט מלפני 2.5 שנים כי יש להסיר את הגדר ולבנותה על תוואי אחר, טרם יושמה. במקום זאת, כוחות הביטחון משקיעים מאמצים בדיכוי ההפגנות ובהרמת קשיים על המפגינים מלהגיע להפגנה ומלשתף פעולה. ביום שישי, לאחר העצרת המרכזית שהתקיימה לציון 5 שנים למאבק, צעדו המפגינים לכיוון הגדר, אך הפעם חיכתה להם הפתעה. בניגוד למהלך הרגיל של ההפגנות השבועיות, שבו חיילים מונעים את גישתם של המפגינים אל הגדר, הפעם השטח היה ריק מחיילים, ולמפגינים התאפשרה גישה חופשית אל הגדר. מי יודע, אולי גורמי הביטחון החליטו סוף סוף ליישם את ההחלטה לפרק את הגדר על ידי מיקור חוץ לפלסטינים תושבי בילעין. ועוד בענייני שיתופי פעולה בין פלסטינים לישראלים, מה מניע אזרחים משני העמים לחבור יחד ולשתף פעולה? בערב שהתקיים בגדה השמאלית דנו פעילים משני העמים בשאלות מהותיות כגון כיצד עובדים שיתופי פעולה בין פעילים ישראלים לפלסטינים בשטחים, מהם האתגרים העיקריים העומדים בפני מי שלא מתכוון להיאבק בכיבוש לחוד, אלא לשתף פעולה, מה דומה ומה שונה בין שיתופי הפעולה בין ערבים ויהודים בגבולות 67 לבין שיתופי הפעולה בין ישראלים לבין פלסטינים החיים בשטחים. בתור יהודיה ישראלית שחיה כאן ואין לה לאן ללכת, וזה המקום שלה, והיא אוהבת את החברה שלה, והיא רוצה ללמוד את העתיד שלה. אני, הפעילות הפוליטית שלי באה ממקום אינטרסנטי, כמו שנאמר. אני רוצה שהעתיד של החברה שלי יהיה טוב, ואני חושבת שהעתיד הטוב היחיד של החברה שלי יהיה עתיד משותף. ניתן להבין שהכיבוש המתמשך לא רק מייצר הפרדה בין העמים, אלא מייצר גם מוטיבציה לשיתופי פעולה ולסולידריות. עד מתי התחזו ביבי וברק לאנשי מרכז מתונים, אך יפעלו כימנים קיצוניים? זו הייתה השאלה המרכזית שהועלתה בקרנבל המסכות של ביבי וברק, הפגנה שהתקיימה ביום שבת בערב ברחבת הסינמטק בתל אביב. הפגנה שהורגנה על ידי תנועת שלום עכשיו, שמה במרכז את מדיניותם של ראש הממשלה ושר הביטחון, אשר כלפי חוץ משדרים כאילו הם מעוניינים להגיע להסדר שלום, אך מאחרי המסכות מסתתרות כמובן, דמויות המשותפות פעולה עם מהלכיו של ליברמן. בתקופת חמר נתניהו, נעצר חגי אלעד, מנכ"ל האגודה לזכויות האזרח, כי הפגין באופן חוקי למען זכויות האדם. מאבקם של עובדי מפעל אקרשטיין בתמיכת ארגון העובדים כוח לעובדים צובר תאוצה. ביום שלישי התקיימה משמרת מחאה מול בנייני ההנהלה בהרצליה, במחאה על כך שהנהלת המפעל הפרה את החלטת בית הדין לעבודה וסירבה לנהל מסע ומתן עם עובדי המפעל. לטענתן, הם עובדים לעתים 12 שעות ביום בתנאים פיזיים קשים תמורת משכורת מינימלית וללא ביטחון תעסוקתי. העובדים דיווחו כי הוכתמו על חוזים אישיים שבהם סעיף האוסר להם להתאגד. ועוד בנושא התאגדויות של עובדים, השבוע התקיים מפגש לגיוס מלווי התארגנויות חדשים בארגון כוח לעובדים. המלווים יסייעו ויתמכו בהתארגנות של עובדות סיעוד, אשר מרביתן מגיעות מארצות מזרח אסיה וסובלות בישראל, כמו שאר מאגרי העבודה, ליחס מחפיר ותנאי עבודה ירודים. כוח פוליטי למאגרי עבודה בישראל אין, והדרך היחידה להשיג אותו היא באיגוד עובדים דמוקרטי ואפקטיבי כמו כוח לעובדים. דבר קיומם של הכפרים הלא מוכרים במרחב הנגב איננו בגדר חידוש או סוד גדול, אך רבים בוחרים להתעלם ממנו. הכפרים שישנם ואינם הוא ספר חדש שכתבה חיה נוח, המתאר את סכסוך הקרקעות בין מדינת ישראל לבין אזרחי הבדואים, כפי שהוא נשקף מבעד לסיפורם של 3 כפרים לא מוכרים בנגב. בספר מתוארת אחת האושיות של המשטר האתנוקרטי הישראלי, העוסק זה 6 עשורים בייהוד הארץ, מוסדותיה, מרחביה ואוכלוסייתה.
קריאה בספר מגלה כי למרות מדיניות השלטון, מצליחה הקהילה הבדואית לעבור תהליך של העצמה ורדיקליזציה, ובכך פוערת צדקים במשטר הישראלי האתנוקרטי. בגץ הוציא צו על תנאי המחייב את המדינה לנמק בתוך חודש וחצי מדוע לא ייפתח מחדש תיק החקירה נגד חיילי משמר הגבול החשודים בהריגתה של הילדה אביר ארמין מהכפר ענתה במזרח ירושלים, ומדוע לא יוגשו נגדם כתבי אישום. אביר, ביתו של בסם ארמין, פעיל שלום פלסטיני, החבר בארגון לוחמים לשלום, נורתה בראשה כשהייתה בת 10 בדרכה מבית הספר בינואר 2007. נערות ומדיה עכשווית, זהו הנושא המרכזי בדיון של פרלמנט נשים ה-61. פרלמנט נשים מהווה במה לדיון פמיניסטי וביקורתי על המדיניות השולטת והשיח הציבורי הרווח בישראל. בפרלמנט האחרון, שהתקיים ביום שלישי, דנו בהשפעה של המדיה העכשווית והרשתות החברתיות על נערות בישראל. עולמן הווירטואלי של נערות, התדמית האישית של הנערה ברשתות החברתיות באינטרנט, מודל היופי בתקשורת ועוד. תקציר של הדיון יועלה לאתר הטלוויזיה החברתית כבר בשבוע הבא. משרד החקלאות דחה את בקשת אנונימוס להגביל את השימוש בעופות מובטים גנטית בתעשייה האורגנית. הבקשה של אנונימוס הועלתה בוועדת הכלכלה של הכנסת, שדנה ביום שלישי בתקנות להסדרת תוצרת אורגנית מהחי, הקובעות את תנאי החזקת בעלי החיים במשקים האורגניים. בדיון ביקשה אנונימוס לכל הפחות להגביל את השימוש בזני עופות מובטים גנטית, כפי שקובע התקן האורגני האירופי, אולם ההצעה נדחתה. אם כך, לידיעת הקונים, גם אם קניתם עוף אורגני, ייתכן שהוא בעצם עיוות גנטי. את הנושא המדיני המרכזי שלנו אנו מייחדים לבנייה במזרח ירושלים. ב-48 הם נעקרו מבתיהם וברחו לירדן. ב-67 הם נכבשו על ידי ישראל ואדמתם החקלאית הופקעה לטובת בנייתה של שכונת גילו. בימים אלו הם מאוימים בהריסת בתיהם ובעקירה שנייה עקב הרחבת שכונת גילו להתנחלות נוספת בשם גבעת יעל. שלום לעידן בריר מארגון לוחמים לשלום. בוא נצפה ביחד בתקציר מתוך כתבה שהכינו פעילי הטלוויזיה החברתית. הכתבה נקראת אל תעקור נעקר נטוע, על עקירתם החוזרת והנשנית של תושבי הכפר וולג'ה. אני נולדתי בירושלים, בערך 3 קילומטר מכאן. ההורים שלי פליטים שברחו מאירופה והגיעו לישראל, כיוון שהם חשבו שכאן הם יוכלו להבטיח לעתיד טוב. ולמיטב הבנתי כיהודי אני צריך להזדהות עם כל אחד שהוא פליט, עם כל אחד שהוא חלש, ומה שאנחנו נעשים פה הוא תמצית היהדות מבחינתי. Why Israel damaged my home? Two time. Why? אנחנו נמצאים פה בין שכונת גילו לבין בית ג'אלה שנמצא דרומית אלינו. כפי שאתם יכולים לראות, באחד הנופים היפהפיים ביותר שיש פה בגזרה. الولاجه اخوان احتلت سنة 48 عدد اراضي الولاجه بالدنومات كانت موحده 60,000 دنوم بعد حرب 67 صفي لقرية الولجة بحدود 15,000 دنوم تم مصادرة 8,000 دنوم من أجل بناء قسم من المستوطنة اللي قائمة فوق مستوطنة المقصود في المستوطنة اللي سمعتوها جديد مستوطنة اسمها عين عيل سموها احتسابا لعين موجودة هون عندنا اسمها عين يالو بالعربي بتقع عين يالو في أرض المالحة وسموا المستوطنة على اسم عين يالو الشروط اليحيد شعيريات يروشلايم مسبكت للتوشبين של הכפר التراكتورين الشوفلين الاسرائيليين الشوفلين الاسرائيليين هم مجيئين لفو רק להריסת בתים ده الشروط اليحيد الايروني شعيريا مسبكت بيتنا After they damaged the first time, we are in a small house near the street here. And this property is yours, is your family? Yes, it's for my father and his father. They were living all the village. Over there. We try. You try? Yeah, we try. We went to the
municipality to take a building permit. So, you know, we can't reach the court and we can't reach Jerusalem. In the cave, okay. Too? In the cave, we got some... food, kitchen. And sometimes we cook in the cave because it was winter. ברגע שהמשפחה הורסים לה את הבית, והיא עוברת לגור במרחק של 100 מטר לצד הפלסטיני, הוא הופך לנפקד. ואז האדמה שלו עוברת לידיים של האפוטרופוס לנכסי נפקדים, כדי להשלים קטעים שחסר לבן יעל. נציין שאת ההפגנה שראינו בכתבה ארגנו לוחמים לשלום יחד עם ארגונים נוספים במהלך חודש ינואר, לתמיכה בתושבי וואלג'י. הפגנה שכמעט ולא קיבלה סיקור תקשורתי, מן הסתם כותרות העיתונים דיווחו על שייח' ג'ראח, כמובן בגלל העצורים הישראלים הרבים, דבר שמיקד את המאבק בחופש הביטוי של הישראלים, וטשטש את העוול שנעשה לפלסטינים. עידן, בתור מי שלוקח חלק, בתור חלק מארגון שלוקח חלק במרחב גם של ההפגנות של שייח' ג'ראח, איך לדעתך אנחנו יכולים למקד את השיח בעוול עצמו שנגרם לפלסטינים וכמעט ולא מסוכר, וגם כשהוא מסוכר, המיקוד הוא בישראלים ובחופש הביטוי שלהם, או בגימיקים שאנחנו לעתים נדרשים לעשות כדי שהמאבק בכלל יזכה לאיזושהי נראות בתקשורת. אז יש פה בעיניי איזשהו בלנס כזה שאנחנו צריכים לשמור כל הזמן, בין באמת הסיפור, מהות הסיפור, מה קרה, הקירות של תושבי וואלג'ה לצורך העניין הזה, ולמול זאת, איך אנחנו מביאים בכלל את עצמנו, לא רק התקשורת, איך קודם כל מביאים ישראלים בשביל להיות שם, ואיך מביאים את התקשורת. התקשורת לא באה, התקשורת ככלל לא באה, כמעט לשום מקום. המקומות שהצליחו להביא תקשורת זה המקומות עם הגימיקים, המקומות שיש בהם פוטנציאל נפיצות, פוטנציאל אלימות. אנחנו משתדלים, לפחות בלוחמים לשלום, שאנחנו מטיפים לאי אלימות, אנחנו משתדלים שהבלנס הזה יהיה בו איזושהי מידה של אי ידיעה, כך ש... בעצם התקשורת בעצמה, כמו אגב כוחות הביטחון, לא ידעו מה הולך להיות שם. כלומר, יש שם סכנה או פוטנציאל לאיזושהי התלקחות אולי, ככה הם חושבים, ואולי אז הם יבואו. ומהצד השני, על הצד השני של המוזניים, ההתמקדות באמת, ההסבר מלכתחילה לכל המפגינים, מה הולך להיות בעצם, מה הסיפור. אנחנו עושים את זה באמצעות פוסטים ומאמרים שאנחנו מפרסמים בבלוג, או לחילופין הסברים בדרך להפגנות. צריך להיווצר חיבור בין המפגינים למה שקורה, וגם כן, אין מה לעשות, בשביל להביא את התקשורת ובשביל להביא את המפגינים, צריכים ליצור משהו שהוא מאוד אטרקטיבי, או לחילופין עם סימן שאלה בסופו. עידן, אני כן רוצה לסיים בשאלה מסכמת, ולשאול אותך למה דווקא וואלג'ה? למה בחרתם ארגון לוחמים לשלום את המרחב של וואלג'ה כמרחב למאבק? אז א', המרחב הזה הוא לא המרחב היחידי, אבל... אנחנו פועלים בוואלג'ה, כמו שאנחנו מתחילים עכשיו לפעול בכפר סילואן ליד העיר העתיקה, משום שבעצם עלתה איזושהי דרישה מהפעילים שלנו בשטח. אנחנו ארגון דו-לאומי שעובד עם צד פלסטיני מאוד חזק, וכשהדרישה הזאת עולה אנחנו מנסים להכיל אותה ומנסים לפעול על פי מה שהשטח בעצם צריך ורוצה, וכן גם במקומות שתשומת הלב לא ניתנת להם במידה מספקת לדעתנו. אוקיי, okay. תודה רבה. אני מקווה שבזכות השיחה היום, הסוגיה הזאת עלתה אולי עוד קצת לסדר היום במהות עצמה. הקשר של הנושאים מדיניים לחברתיים ולסביבתיים הוא קשר שלא פעם נסתר ומטושטש, בין היתר בגלל שנוח וקל לגופי התקשורת להציב את ההפחדות והאיומים הנשמעים חדשות לבקרים הפוליטיקאים בנוגע לאיומים ביטחוניים. אך אנו דווקא רוצים להדגיש את הקשר. ועידת האקלים הבינלאומית בקופנהגן, שננהלה ב-19 בדצמבר, לא הניבה הסכם עולמי מחייב לצמצום פליטת גזי החממה ולהגבלת התופעה הרסנית של התחממות כדור הארץ. הלקחים מתוך ועידה זו נלמדים בדיונים ציבוריים של ארגוני הסביבה בישראל, במטרה לגבש דרכי פעולה אפקטיביות לקידום מדיניות אקלים ישראלית. נמצא איתנו באולפן נועם סגל מהפורום הישראלי לאנרגיה, שלום רב. בוא נצפה ביחד בתקציר שערכנו מתוך דיון ציבורי שהופק על ידי חיים וסביבה, ארגון הגג של ארגוני הסביבה, ומי שהוביל את משלחת הארגונים הישראלית לוועידת האקלים.
קופנהגן הייתה עיריית הפתיחה, אם תרצו, של המצב הגיאופוליטי החדש של המאה ה-21, שהמעצמה היחידה בעולם של סוף המאה ה-20 מקבלת שוב איזה סוג של ניגוד פולארי כזה, כמו שהיה בתקופת המלחמה הקרה, רק שהפעם זה סין, שיש הרבה מאוד סממנים שמראים לנו שמה שהסינים עכשיו עושים זה הם בונים את העלייה שלהם ככוח התעשייתי המרכזי של המאה ה-21, ויש להם פוטנציאל מצוין לעשות את זה. הבעיה הסביבתית שקיימת היא כמובן שבשביל זה צריכים הרבה מאוד אנרגיה, וברירת המחדל כמעט היחידה שעולה על הדעת במקרה של הסינים זה פחם. כמה מדינת ישראל מוכנה להשקיע כדי להפחית את פליטות גזי החממה? זו שאלה שלא עמדה על השולחן בכלל. מקינזי לקחו איזושהי הנחה שהניחו אותה ושמו אותה על השולחן, אבל החלטות כאלה הן החלטות ערכיות שהממשלה צריכה להחליט אותן. הדוגמה הבולטת היא, שוב אני מזכירה, תחנת כוח פחמית, הרי זה פשוט איוולת שאין כדוגמתה. ללכת להחליט היום על מתקן תשתית שיעלה את הפליטות בעוד 10% לשנה, כשבכל העולם מדברים על הפחתה. מדינות בכלל צריכות להתחיל להתמודד לא עם כמה דלקים או כמה נפט עוד יש, אלא בכלל מה צריכה להיות המכסה. זאת אומרת שמדינה צריכה להציב לעצמה מכסה של כמה מחצבים צריכים בכלל להשאיר באדמה. אני חושבת שהתחילה להתבשל ההכרה שהשינוי שנדרש הוא שינוי מהפכני, הוא שינוי לחלוטין של סדר היום, הוא שינוי מקיר לקיר. נועם, לאור כישלון אפשר לומר של ועידת קופנהגן, האם לדעתך ניתן להגיע לתוכנית מחייבת ומתוקצבת להפחתת פליטת גזי חממה? באופן מפתיע אפשר לומר שכן, ממשלת ישראל הראתה נכונות לפעול בנושא הזה, הוקמה ועדת מנכ"לים, נזכרה חברתיות בינלאומית, הנשיא פרס הכריז קבל עם ועדה מול כל העולם למעשה שישראל הולכת לכיוון של הפחתת פליטות. המבחן יהיה כמובן מבחן המעשה, האם יוקצבו תקציבים לביצוע התוכנית, האם יקבעו סדרי עדיפויות, האם הממשלה בעצם תעשה את מה שהיא החליטה והיא רוצה לעשות. שאלה מאוד מעניינת היא מדוע הסוגיה של איכות הסביבה, כשמסוכרת הרבה פעמים בתקשורת וגם כפי שהציבור הרחב חווה אותה, היא תמיד במנותק או לרוב במנותק מסוגיות חברתיות נוספות, כמו סוגיות מדיניות, חברתיות, כלכליות. איך אתה רואה את הקשר בין הסוגיה הזו לבין שאר הסוגיות שהזכרתי? זה נכון, הנושאים הירוקים תמיד נתפסים כנושאים של עשירים, כלוקסוס, של איכות חיים, אבל למעשה הסוגיות הסביבתיות בעומק שלהן הן בעיות חברתיות. כי מי שסובל מהפגיעה הסביבתית הן בדרך כלל השכבות היותר חלשות בחברה, אוכלוסיות שגרות ליד אתרי זיהום, פגיעה בתחבורה הציבורית, שבדרך כלל לאנשים שאין רכב הם אנשים היותר חלשים בחברה. אם אנחנו מסתכלים בראייה גלובלית, ההתחממות הגלובלית גורמת לבעיות של הגירה. הפליטים שמגיעים אלינו מסודן נמלטים בגלל בעיות שקשורות לנושא האקלים. ואני חושב ששני הנושאים האלה הם קשורים יד ביד, וחשוב שנבין את זה ונפעל בהתאם. זה מאבק למעשה של כולנו. תודה רבה, נועם סגל מהפורום לאנרגיה. מדי שבוע, ביום שישי בצהריים, מתקיימת בירושלים משמרת מחאה כנגד יהוד השכונה הפלסטינית שייח ג'ראח שבמזרח העיר. להעצמה ולתמיכה במאבק תתקיים עצרת ארצית בירושלים ביום שבת השישה במרץ בשעה 19:00. פרטים על ההפגנה לרבות הסעות ניתן למצוא באתר שהוקם לצורך המאבק בשייח ג'ראח, www.justjlm.org, ובאתרי שמאל וכמובן ברחבי הפייסבוק. המאבק בגדר ההפרדה הוא מנת חלקם היומית של התושבים הפלסטינים. ישראלים המעוניינים להביע תמיכה בהפגנות המתקיימות בכפרים השונים בימי שישי בצהריים מוזמנים להצטרף לרשימות הדיבור ולהתעדכן דרך האתר AWOLS, או דרך אתרי שמאל וזכויות אדם המדווחים באופן שוטף על מועדי ההפגנות. רצוי להגיע להפגנות בתיאום ובליווי של פעילים ופעילות ותיקות. מרכז מוסאוא ובית התרבות והאומנות מזמינים את הציבור לתערוכה חדשה בנושא אומנות בפני מלחמה. התערוכה פתוחה בגלריית התרבות והאומנות שבנצרת עד ל-20 במרץ. לרגל יום האישה הבינלאומי, ארגון ויצו יפרסם זו השנה השנייה את דירוג המפרסמים הסקסיסטיים ביותר בשנה האחרונה. עוד תקלון השנתי יוענק למפרסם הפוגעני ביותר. בין החברות אשר הגיעו לשלב הסופי ניתן למצוא את יופלה, תפוזינה, שילב, פופורציה, גולדסטאר וחברות בולטות נוספות.
התוצאות ייחשפו במסגרת ערב מיוחד בנושא פרסום סקסיסטי, שיערך בפסטיבל אישה בתיאטרון חולון בשלושה במרס, בשעה 20:00. פרטים נוספים ניתן למצוא באתר ויצו ובאתרים פמיניסטיים. ביום שישי ה-26 בפברואר בשעה 10:00 יקיימו תנועת לוחמים לשלום ורבנים לזכויות אדם תהלוכת מחאה ונטיעות עצים בשיתוף משפחות החקלאים מן הכפר עסירה אל קבליה שבאזור שכם. הכפר אל קבליה נמצא מתחת להתנחלות יצהר, סופג אלימות מהמתנחלים אשר מונים את כניסת חקלאי הכפר לאדמותיו. אירוע הנטיעות מקבל תמיכה ממספר בכירים פלסטינים וצפויים לקחת בו חלק גם אנשי ציבור ישראלים. הציבור מוזמן, פרטים נוספים באתר של לוחמים לשלום, combatantforpeace.org. ביום שישי ה-26 בפברואר התקיים אירוע של מסה קריטית בירושלים, מפגן המוני של רוכבי אופניים בין השעות 12:00 ל-1:30 בצהריים. כבכל סוף חודש נפגשים ברחבת המשביר בירושלים לרכיבה רועשת, צבעונית והמונית למען קידום תחבורת האופניים בירושלים. הרכיבה מתאימה לכל הגילאים ותתקיים בכל מזג אוויר. בסיום הרכיבה התקיים שוק חופשי שישי מיוחד בחצר סרגי. נמצאת איתנו אורלי נוי מעיר עמים. ערב טוב אורלי. שלום איתן. מה שלומך? תודה. לפני שתציג לנו קצת את הפעילויות הבאות של עיר עמים, ספרי לנו קצת על הארגון שלכם. עיר עמים זאת עמותה ישראלית שעוסקת בסוגיית ירושלים בהקשר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כאשר נקודת המוצא שלנו, ההנחה שלנו, היא שללא פתרון מדיני מוסכם בירושלים, נתקשה מאוד להגיע לפתרון מדיני מוסכם לגבי הסכסוך בכללותו, וכמובן שאנחנו מדברים על פתרון מדיני במתווה של חלוקת הריבונות בעיר לשתי בירות. בין יתר הפעילויות שלנו, אנחנו מפרסמים הרבה מאוד דוחות ומציעים גם כמעט מדי שבוע סיורים פתוחים לקהל לירושלים המזרחית, שנועדים בעצם לתת רקע גם היסטורי לגבי מהי ירושלים המזרחית בכלל, מה הגבולות שלה, מי האנשים שגרים באזור הזה, מה מעמדם של התושבים הפלסטינים וכולי, וגם כמובן הסיורים עוקבים אחרי ההתפתחויות המדיניות האחרונות בעיר שעלולות להשפיע על עתידה של העיר, כמו בנייה והרחבה של התנחלויות חדשות בלב שכונות פלסטיניות במזרח העיר, הריסת בתים, תוואי גדר ההפרדה, ההשפעות ההומניטריות, הביטחוניות והמדיניות שלה ועוד. כן, אתה באמת התקיים הפעילות הבאה, יש לך קצת פרטים על הסיור הקרוב? בהחלט, הסיור הקרוב יתקיים ביום שישי הקרוב, הוא יוצא בשעה 9:30, הסיורים נמשכים כ4 שעות, וניתן להשתתף, ההשתתפות בסיורים לא כרוכה בתשלום, אבל צריך להירשם מראש דרך אתר העמותה, עירמים.org.il, ואפשר להגיע. תודה אורלי. עד כאן בפינת יוצאים לשנות. ארגונים, פעילות ופעילים מוזמנים לפנות לטלוויזיה החברתית באמצעות המייל לכתובת המופיעה על המסך ולספר על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שנידע עליהם באמצעות התוכנית. לא נסיים הצד החברתי לפני כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית. ביום חמישי, 18 בפברואר, פורסמה כתבה בדמרקר שכותרתה נשים מאחרות פי 2 מגברים. הכתבה שהתפרסמה במדור קריירה מסתמכת על סקר שערכה חברת עוקץ מערכות במגזרים מסוימים במשק, ממנו עולה כ-75% מהעובדים הישראלים מאחרים לעבודה לפחות פעם אחת בחודש. מהסקר עולה כי נשים מאחרות יותר מגברים הן מאחרות בממוצע ב-14 דקות לעומת 7 דקות איחור בממוצע בקרב הגברים. מעבר לנתון הפיקנטי הזה, הכתבה לא מעמיקה מהן הסיבות האפשריות לאיחורים אצל נשים וכיצד ניתן אולי למנוע אותם. האם האיחורים נובעים בגלל תפקידן החברתי של נשים במסגרת התא המשפחתי שבו נטל הטיפול בילדים נופל על האישה בדרך כלל? אולי נשים מסתמכות יותר מגברים על תחבורה ציבורית ומצב התחבורה הציבורית בישראל הוא זה שבעייתי? ואולי אחוז מקבלי הרכב ממקום העבודה נמוך יותר אצל נשים שהן גם מקודמות פחות ביחס לגברים? ואולי למנהלים בכירים יש מקום חנייה שמור והם לא נאלצים לחפש חנייה בעוד ששאר העובדים והעובדות נאלצים לתור אחריה. ואולי נתוני הסקר אינם משקפים את המציאות לאשורה. אם היו כוללים בסקר גם את המגזר הציבורי שבו יש רוב של נשים בתפקידים שונים כגון אחיות ומורות, סביר להניח שהיינו מקבלים ממצאים אחרים, מכיוון שניתן להניח שרוב המורות והאחיות אינן מאחרות לשיעור או למשמרת. ברק, לא כדאי לאסד לנסות את ישראל. זוהי כותרתה של ידיעה בעמוד 3 של העיתון פוסט ביום חמישי, 18 בפברואר.
הידיעה מסקרת פגישה של נשיא סוריה עם תת מזכירת המדינה האמריקאית. הכותרת יכלה דווקא להיות מהותית יותר כפי שמתואר בגוף הידיעה, כגון אחרי 5 שנות קיפאון עם אסד התקיימה פגישה בין ארצות הברית לסוריה במטרה לקדם את תהליך השלום. באותו סיקור אף נכתב שברק אמר כי האינטרס של ישראל הוא לפתוח במסע ומתן אמיתי עם סוריה כדי להגיע להסכם שלום. העיתון בחר דווקא בכותרת שמחזקת בעיני הקורא גישה כוחנית ולא את הגישה הפייסנית המוצגת בגוף הידיעה. ולידיעה שנמצאה ביום ראשון בעיתון ישראל היום בעמוד 13. בכותרת, הסגל הזוטר באוניברסיטה העברית משבית את הלימודים. הידיעה מתחילה כך, סמסטר ב' צפוי להיפתח היום בכל המוסדות האקדמיים, אך באוניברסיטה העברית בירושלים ישבית הסגל הזוטר את הלימודים עד להודעה חדשה. הידיעה ממשיכה לתאר את הנזק שיגרם לסטודנטים, ורק לקראת הסוף מצויה הסיבה שבגינה הסגל הזוטר בחר להשבית את הלימודים. העיתון מציג מאבק של עובדים בתור הפרה לסדר הציבורי, ובמקרה שכאן, לסטודנטים. במקום לשים במרכז את הסיבה למאבק ואף לגלות סולידריות למאבקי העובדים, בחר העיתון לטשטש את המאבק ולהדגיש את נגזרותיו. ההפגנה השבועית בבילעין, שהתקיימה ביום שישי האחרון לציון 5 שנים למאבק בגדר ההפרדה, סוקרה גם הפעם מבלי לפרט את הסיבה המהותית למאבק הממושך והעיקש. הן בערוצי הטלוויזיה והן בעיתונות סיפקו את אותן תמונות בהן רואים את המפגינים מטלטלים את הגדר ואת הפעולה הצבאית שהגיעה אחריכן, ירי של גז לפיזור מפגינים. סדר הדברים מחזק את התפיסה הרווחת כי ירי הגז וכדורי הגומי באים תמיד לאחר מעשה שנתפס כאלים או אינו מוצדק. אך השאלה המרכזית שתקשורת בחברה דמוקרטית צריכה להציף יום יום היא כיצד קורה ששנתיים וחצי לאחר שבגץ פסק כי הגדר חייבת להיעקר ולהיבנות על תוואי אחר שאינו מספח את רוב אדמות בלעין לישראל, מדינת ישראל במקום לפעול על פי הפסיקה מתמהמעת ואינה עושה דבר לתיקון העוול. במקום זאת היא מדכאת את ההפגנות בפלישות ליליות ומעצרים של מארגני המאבק, בהפחדה של ישראלים החוברים למאבק הפלסטיני ומתאמרת באזרחים בינלאומיים המגיעים לתמוך במאבק. התקשורת הישראלית מסקרת בדרך כלל את ההפגנות השבועיות רק אם יש בהן אירועי אלימות. הפעם בחרו רוב אמצעי התקשורת לציין את אומדן הנזק הכספי שנגרם לגדר בעשרות או מאות אלפי שקלים. הנזק שנגרם לדמוקרטיה הישראלית, למעמד בית המשפט הגבוה לצדק, והנזק הכספי העצום שנגרם לתושבי בלעין עקב אובדן פרנסה ואי יכולת לאבד את אדמותיהם תמיד נהדרים מהמשוואה. עד כאן להפעם. זו הייתה התוכנית הראשונה של סדר חברתי. אנחנו מקווים שיצרנו עניין וסיפקנו גם מידע אלטרנטיבי שאינו מקבל ביטוי בתקשורת הנפוצה. שיהיו לנו הרבה מאבקים מוצלחים ולהתראות בתוכנית הבאה.